היי, כפיר מספייס אייל, ברוכים הבאים למשרדים שלנו. היום מה שקורה זה שיש לנו אירוע לכל המתנדבים, אירוע אחרי הנחיתה שהייתה לפני כמה ימים על המאדים. אז אנחנו ראינו את כל ההתרגשות שהייתה שם, זה קצת עשה לנו משהו בבטן, והתחלנו להרגיש את איך הולך להיות עוד קצת פחות משלוש שנים כשנחת על הירח. לסיכום, ככה נראה חדר הבקרה אחרי ההצלחה הפנומנלית. אני מקווה שתמונות דומות יהיו גם אחרי ההצלחה הפנומנלית שלכם. אז תתלהבו ואל תתביישו להתלהב בתקשורת, רואים את זה מצוין. וכל המהנדסים וכל המדענים שקשורים לזה הם עכשיו סלבריטאים, כוכבי על. אנשים בזמן הנחיתה היו באתר של נאסא לפחות כמו אנשים שהסתכלו באינטרנט באתרים של האולימפיאדה. למעשה נאסא פיתחה מראש מערכות, זה חומרה ותוכנה שימנעו מאתרים לקרוס מראש, וכל התמונות של השיגור הוקרנו בשידור חי בטיים סקוויר בניו יורק. זה היה שם אחת בלילה והכיכר הייתה מלאה. יש לנו אתגר גדול על הכתפיים, אז זה לא יהיה טיים סקוויר, זה יהיה גני יהושע. עוד שלוש שנים אנחנו צריכים לחזור.